שלום וברוכים הבאים למאי האלבום, התוכנה שלכם ליצירת אלבומים דיגיטליים באינטרנט. הסרטון הזה יעסוק בשלב הראשון של יצירת אלבום חדש. על מנת להתחיל נלחץ על האייקון של התוכנה ומיד יעלה לנו מסך הפתיחה. במסך זה ישנם 3 כפתורים, אלבום חדש, עריכת אלבום והמשך. על מנת להתחיל נלחץ על אלבום חדש. מיד יופיע לנו חלון אלבום חדש, אשר בעזרתו נגדיר את סוג האלבום, נבחר את התמונות ואת עיצוב האלבום. נתחיל בלתת שם לאלבום. לאלבום זה נקרא אלבום לדוגמה. מיד לאחר מכן נוכל לבחור את סוג האלבום. בלחיצה על כל סוג אלבום נוכל לראות בצד השמאלי מידע נוסף על האלבום, וכן תצוגה מקדימה שלו. כרגע נלחץ על אלבום A4 בעברית, ונלחץ על החץ השמאלי למעבר לשלב הבא. בשלב זה נוכל לבחור את התמונות שיוצגו באלבום. בחלון הימני נוכל לראות את התיקיות במחשב, ונוכל לבחור את התיקייה אשר בה נמצאות התמונות. ניתן להוסיף תמונות ממספר תיקיות שונות, וברגע שבחרנו תיקייה, בחלון האמצעי נוכל לראות את התמונות שנמצאות בתיקייה. על מנת להוסיף תמונות, פשוט נלחץ על התמונה ועל הלחצן השמאלי הקטן, והתמונה תעבור לחלון השמאלי. בחלון השמאלי מוצגות התמונות אשר יופיעו באלבום. ניתן לבחור מספר תמונות, או שניתן ללחוץ על בחר הכל על מנת לבחור את כל התמונות אשר בתיקייה. על מנת להוריד תמונה שכבר בחרנו, יש ללחוץ על התמונה במסך השמאלי, והיא תעבור למסך האמצעי ולא תופיע באלבום. לאחר שבחרנו את התמונות שאנחנו רוצים שיופיעו באלבום, נוכל ללחוץ על החץ השמאלי ולעבור לשלב הבא. בשלב זה נבחר את עיצוב האלבום. ישנן מספר אופציות. ניתן לבחור על פי עיצוב אחר שעיצבנו כבר בעבר, אלבום לפי תבנית דף שבו הוא מתאים את התמונות לעיצוב של האלבום, או לפי תבנית דף שבה התמונות נשארות בגודלן הטבעי. כרגע נבחר לפי תבנית דף המתאימה את התמונות לעיצוב. נוכל להורות לתוכנה לשבץ את התמונות באופן אוטומטי, או שאנחנו מעדיפים לשבץ את התמונות בעצמנו. כרגע נורה לתוכנה לעשות את זה באופן אוטומטי. כמו כן, נוכל לשנות את מספר העמודים באלבום, נוכל לראות מהן מספר התמונות שהכנסנו, ומהם מספר העמודים המומלץ לאלבום המכיל מספר תמונות כזה. ניתן לשנות את מספר העמודים בכל שלב עיצוב האלבום. לאחר שבחרנו את העיצוב שאנחנו רוצים, נלחץ על החץ השמאלי למעבר לשלב הבא. בשלב זה נוכל לבחור רקע לאלבום על פי צבע אחיד, או לבחור את אחד הרקעים אשר הכנו לכם מבעוד מועד. כרגע נבחר רקע לדוגמה. לאחר שבחרנו רקע לאלבום, נלחץ על החץ השמאלי למעבר לשלב הבא, והתוכנה תיצור עבורנו את האלבום. כעת סיימנו לייצר את הבסיס של האלבום שלנו. בסרטון הבא נכיר את ממשק התוכנה ונכיר את כלי המערכת לעיצוב האלבום.